Объясняй, объясняй. Дай. כן, אני באה לפה הרבה. מגניב. לא מגניב בכלל, סתם מפחדת שמשהו יקרה פה כשאני לא פה. נגיד, יצרתי עם איזה מישהו, אחרי איזה שבועיים נפרד ממני. ולא יכולתי שלא להניח שזה בגלל שאני כזה לא יכולה לדבר איתו על חנה ארנט. ויל ארנט? מה, אז מה אתה עושה עכשיו? אני שיפוץ נגד בינתיים. מעריכים. סתם. טוב, חוץ בי בשביל שקף עליך. בסדר, נצחר. אתה יכול לבוא אליי?